שלום לכם. אני סיימתי עכשיו יחד עם שר הבריאות והצוות המקצועי דיון נוסף לגבי הטיפול שלנו במשבר הקורונה. אני אומר משבר, אבל צריך להבין, אנחנו בעיצומה של מגפה עולמית. לא קוראים לזה כך, אבל זו האמת, וצריך להגיד אותה. ייתכן שהיא מן המסוכנות ביותר של המגפות הללו שהיו במאה השנים האחרונות, אבל ישראל נמצאת במצב, יחד עם עוד שתיים או שלוש מדינות במערב, במצב הטוב ביותר מכל המדינות האחרות. אנחנו נמצאים במצב טוב יותר כי מלכתחילה אני הנחיתי מדיניות של היערכות יתר ולא היערכות חסר. ונאלצנו ללקוט בצעדים נוקשים, אפילו נוקשים מאוד, כדי להאט את קצב ההתפשטות של המחלה בישראל, ואכן כך קרה. אנחנו נקטנו גם במדיניות של בידוד ובדיקות נרחבות, בידוד נרחב, בדיקות נרחבות, שמדינות רבות לא עשו כך. נאלצנו גם לנקוט צעדים לגבי טיסות ולגבי השבים מחוץ לארץ. אני רוצה לתת לכם דוגמה אחת חשובה. הדוגמה הזאת זה איטליה. באיטליה, שהיא מדינה מתקדמת מאוד, קצב ההתפשטות הוא גדול מאוד, ואני חייב להגיד, יש שם קצב תמותה של בין 4-5%, וקצב של מקרים קשים של כ-10%. זו איטליה והיא מדינה מתקדמת. כשהנחינו את כל מי ששב מאיטליה להיכנס לבידוק עצמי של 14 ימים, צפינו את פני הדברים. היום אנחנו ננקוט בצעדים נוספים דומים, 10 צעדים, ועוד, למשל בדרישה מכל הבאים מהמדינות הבאות, מצרפת, מגרמניה, משוויץ, מספרד ומאוסטריה, להיכנס, הישראלים ששווים משם, להיכנס לבידוד עצמי של 14 יום, ויש גם צעדים נוספים שתכף נכריז עליהם. אני רוצה להבהיר שאנחנו במצב של שליטה באירוע, דווקא בגלל הזהירות המשנה שאנחנו נוקטים וצעדים שיפורטו היום, וגם בגללכם, אזרחי ישראל. בסך הכל אזרחי ישראל מאוד ממושמעים ונוקטים, נשמעים להערות שלנו. אתם רואים גם שנקטנו בצעדים יוצאי דופן כמו קלפיות נפרדות, על מנת לבודד כמיטב יכולתנו את הנגיף מכלל האוכלוסייה. אנחנו נדרוש את ההמשך ונבקש גם את ההמשך מכם. אני נותן דוגמה אחת, היא חשובה. צריך להקפיד הקפדה אדירה על היגיינה אישית. זה אומר לעשות דבר שהוא נגד האופי שלנו ונגד הטבע האנושי, נגד הטבע שלנו כעם וכחברה, להימנע מלחיצת ידיים. אני לוקח על עצמי להיות הראשון שאומר לכם, פשוט לחדול מלחיצת יד כפי שאני עושה. אין ברירה, אתם יכולים לאמץ את השיטה ההודית, אתם יכולים להגיד נמסטה, או אפשר להגיד מילה אחרת, שלום, אבל תמצאו את הדרך, כל דרך, להימנע מ... לחיצות יד ודברים אחרים שיבקשו מכם כאן משרד הבריאות. אני רוצה להגיד שהצוות כאן עובד בצורה יוצאת מן הכלל, וכפי שאתם רואים אנחנו עובדים גם לרוחב החברה, לרוחב הכלכלה. הריכוז של המאמץ הוא במרכז במשרד הבריאות, אבל כל משרדי הממשלה, כל אגפי הממשל וגם מגן דוד אדום עובדים בצורה יוצאת מן הכלל. אם נמשיך לפעול כפי שאנחנו עושים, וכך נמשיך מדי יום, אני אגיד לכם אפילו מדי שעה, לעשות את ההיערכות הנכונה, ההיערכות היתר, אנחנו נוכל לטפל במשבר הזה, לצלוח אותו, כפי שאנחנו צולחים אותו כרגע, יותר טוב כמעט מכל מדינה אחרת. תודה רבה. היסוד לשמור על כל מה שמשרד הבריאות מחליט ומציא. אנחנו גם נפרסם, יש באינטרנט את כל הדברים, גם לאלה שאין להם אינטרנט, אנחנו הולכים לפרסם היום ומחר הודעות גם בעיתונות, בכלי התקשורת, בדיוק מה אנחנו דורשים, מה אנחנו הולכים לעשות, שיהיה ברור. מתברר שחלק גדול מהדברים היו אנשים שנפגעו באיטליה ולא דיווחו בדיוק מה, איפה היו, ועד שהגענו לכל המקומות זה קצת היה בעיה, ואנשים נפגעו בכל הדרך. אנחנו לא נסס לעשות שום דבר, גם אם זה לא פופולרי, אם זה נוגע לבריאות. לא יעזור לאף אחד. אנחנו מומנים על הבריאות, זה האחריות של משרד הבריאות, של ראש הממשלה, ואנחנו נעשה את הכל להחמיר גם מה שצריך. אנחנו כנסים
מעל 5,000 איש לא נאפשר, עד 5,000 נאפשר. אנחנו גם אומרים שגם בחוץ לארץ כנסים, אנחנו לא אוהבים בכלל שאנשים יבואו להשתתף בכנסים, משם באים מכל העולם, ואין לנו שליטה מאיפה הם באו, במי היו מגע. כפי שאמר, ראש הממשלה, אנחנו מדברים כרגע ב... לא רוצה חלילה לקרוא לזה מגפה, אבל זה לא רחוק מזה. וזה עולמי. יש מדינות שכבר כולם עובדים וכבר עושים כל מיני צעדים, ויש מדינות שעדיין לא הפנימו עד כמה חמור המצב. גם את זה יש. אנחנו, משרד הבריאות, בודקים את זה כל יום, פעמיים ביום, ולא נסס להציע הנחיות מסודרות. תודה רבה. היעד שאותו אנחנו מבקשים להשיג הוא האטת קצב ההתפשטות של הקורונה בישראל. כל יום שבו אנחנו מצליחים לעכב את התפשטות הנגיף בישראל, מקטין את הסיכונים בבריאות הציבור, מצמצם את הפגיעה בשגרת החיים, ממתן את ההשפעות על המשק ומשפר את ההבנה ביחס לנגיף בעולם ואצלנו. לכן, חשובה ההתגייסות של כולנו, היא מועילה ואפקטיבית. יש תוחלת למאמץ. המצב בישראל בשליטה. לא נתקלנו במקרה של הדבקה מחולה שלא הגיע מחול או שאינו ידוע. אנחנו עוקבים אחר ההתפתחויות, מקיימים מערכות מצב יומיות, נמצאים בקשר עם מדינות וארגונים בינלאומיים, מעריכים את הסיכונים ומקבלים את ההחלטות הנדרשות. אנחנו נוקטים גישה זהירה, פועלים בתהליך מהיר אך סדור, מנומק ומבוסס. הצעדים שנקטנו עד כה הוכיחו את עצמם. השיקול המוביל, בריאות הציבור. אנחנו ערים להשפעות בתחומים שונים ונותנים את הדעת גם לכך. ועדיין, כקביעת ראש הממשלה, היעד הראשון הוא האטת ההתפשטות בישראל. אנחנו בוחנים ומתאימים את הערכותנו גם לתרחישים של עלייה במספר המודבקים והתפשטות הנגיף, ומקווים שלא נידרש לכך. ככלל, הציבור מגלה משמעת עצמית גבוהה, וחשוב להמשיך בכך. המציאות הדינמית, אי הוודאות שמאפיינת את המצב, מכבידות, וזה בהחלט מובן. אנחנו משקיעים בהסברה כדי לספק בהירות ככל שבידינו. נדרשים אורך רוח, שיתוף פעולה מלא מצד הציבור כדי להצליח במאמץ הלאומי הזה. נכון, היום יש 15 איש שחולים בישראל. הדבר הטוב שאנחנו יודעים לומר זה שאנחנו יודעים כל אחד מהאנשים האלה, ממי הוא נדבק ומתי. זה אומר שהאירוע הוא בשליטה. יש הרבה מדינות שכבר לא נמצאות שם, יש להם הדבקות שהן לא יודעות את שרשרת ההדבקה. המטרה שלנו היא באמת להקטין את המספר, להאט את הקצב ולשמור ככל הניתן על היכולת שלנו לזהות את האנשים שנדבקים. חזר עכשיו השליח המיוחד של ארגון הבריאות העולמי מסין. המסר שלו היה אחד, תהיו מהירים. דבר ראשון, מהירים בצעדים שאתם עושים, וזה מה שאנחנו עושים כאן. אנחנו לא מהססים ולא מתלבטים. הדבר השני זה להגיע לאנשים החולים כמה שיותר מהר, ולכן אנחנו פותחים מסננת מאוד רחבה. פה אנחנו עושים פי 4 יותר בדיקות מאשר ארצות הברית, וביחס לאוכלוסייה, גם ביחס למדינות אחרות, אנחנו עושים הרבה בדיקות. אנחנו רוצים להגיע לאנשים מהר, ואנחנו רוצים לבודד אותם ואת המגעים שלהם מהר. אנחנו עושים את זה כדי לצמצם את פוטנציאל ההדבקה של אותם האנשים. זה הדרך היחידה בסוף לשטח את העקומה ולהקטין את מספר החולים. לכן אנחנו עושים את זה, לכן אנחנו עושים בידודים שהם באמת במספרים הולכים וגדלים. זה נראה נטל גדול על הציבור, אבל שוב, האלטרנטיבה היא יותר גרועה. אנחנו רואים שמדינות שלא מקדימות ולא עושות את הצעדים שאנחנו עושים, מגיעות למצב שהן נוקטות בצעדים הרבה יותר קשים. איטליה סגרה בתי ספר, סגרה אוניברסיטאות, ביפן מדברים על דחייה או ביטול של האולימפיאדה, ויש הרבה מאוד מדינות שעושות הרבה מאוד צעדים קשים. אנחנו מעדיפים לעשות את הצעדים המעט יותר קשים, המעט פחות קשים, סליחה, קודם, כדי להימנע מצעדים קשים אחר כך. ולכן דיברנו פה על הרחבת חובת הבידוד לשווים ממדינות נוספות, דיברנו על איסור כנסים בינלאומיים גם בארץ, ומי שמשתתף בכנס בינלאומי יצטרך להיות אחר כך בבידוד בית. אנחנו נאסור על עובדי מערכת הבריאות ומערכות חיוניות אחרות לנסוע לחול כדי לצמצם את הסיכוי שאחר כך המערכות האלה לא תוכלנה לתפקד. ואנחנו גם נאסור אירועים המוניים מעל 5,000 איש. כל הצעדים האלה הם נכונים לנקודת הזמן הזאת. כשנצטרך לנקוט בצעדים נוספים, אנחנו נהיה ראשונים לעשות את זה כדי להבטיח
את המשך השליטה שלנו על האירוע. אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולומר תודה להרבה מאוד אנשים, לפרופסור סיגל סדצקי שמובילה את הראייה האפידמיולוגית הרחבה ויודעת לשים אותנו תמיד צעד אחד קדימה לפני העולם. לדוקטור ורד עזרא שעובדת מאוד מאוד קשה על היערכות מערכת הבריאות. דיבר ראש הממשלה על מד"א, מד"א הם שחקנים מאוד חשובים שלנו פה, ביכולת שלנו למנוע את הפוטנציאל של אנשים שעשויים להיות חולים להדביק אנשים אחרים. ולא פחות חשוב מזה, יש בשטח, בבתי החולים, בקופות החולים, הרבה מאוד צוותים שעובדים בצורה מסורה מאוד, הכל כדי לתת את המענה הטוב ביותר שיהיה אפשר לתת. אני מבין את ההשלכות הכלכליות. אני מבין שאנחנו עושים צעדים שהם לא קלים כלכלית, שפוגעים בפעילות הכלכלית במדינה. אני חושב שאין פה תחלופה בין בריאות הציבור לכלכלה. אם אנחנו לא ננקוט בצעדים האלה, ההשלכה הכלכלית תהיה חזקה הרבה יותר. במקרה הזה, הבריאות והכלכלה הולכים יד ביד, כשהבריאות הולכת חצי צעד קדימה. אנחנו גם פועלים עכשיו כדי לתגבר עוד את מערכת האשפוז, לשפר עוד יותר את ההיערכות שלהם, גם מבחינת התשתיות וגם מבחינת כוח האדם. ושוב, אנחנו נעשה הכל כדי שכשהאירוע הזה ייגמר יום אחד, אנחנו נסתכל אחורה ונאמר שישראל הייתה מהמדינות שהתמודדה איתו הכי טוב, או בין המדינות שהתמודדו איתו הכי טוב. זאת המשימה שלנו ואנחנו נעמוד בה. תודה רבה. ככה.